יואו, תמי, קומונת היהלומים מסיימת. בוא נטיס את כולם לזנזיבר, כל הפנימיה. אביטל, את פשוט מטורפת. מטורפת? אני מסכם שנה מטורפת, איך הזמן עבר לי בפוף. הדרכה נשמע מפתח, לצבא חייב כבר לעוף. אין פה בושה ואין סנטימנטים, כאן שקפים הכל בפנים. אז תנסו לשמור על קור רוח, בהצלחה עם הפיצוצים. אני יושב בקומונה עם לטי, מלווה של פעם בחיים. בדינמיקה משתגע, איך כולם שוב יוצאים פה בוכים מעצבים או שסתם מעצב, קריס מידי של בלי שעות שינה. די שימי פס שנה מטורפת, היה שווה ממש כל שנייה. ערב טוב, תקשיבי לי, פעילות שינשין, כבדי אותי. את הפנימיה אני אוהב, ולעזוב עכשיו כואב. קומונטו פה רק בשבילכן, מתים על האהובות עדן. אבל עכשיו זה כבר הסוף, אבל עכשיו אני מחפשת שנת שירות. הגעתי לפנימוש, כל השעות שנה שלי נעלמו, אבל לא חשוב. שנת שירות בלי כסף כי זה לא כללה, בעוטף, לא קלה, קומונה של 7. פעם זה היה 9. השם הוא עדן יא טיפשה. אם יש עוד אירוע חריג, +2. והצוות פה הוא די ימיד, +2. כל יום מדברים פה על מחזור, +2. בית ספר והחזקה, +2. שעות של לחכות למנהלת, +2. בזמן שעות איתה ממסנג'רית, +2. שהוא נכנסתי באיחור, +2. אני לא צריכה הרבה בשנת שירות, בקיצור פנימיית בנות, קשת, ניצן, כל יום בבלגן, אסיף, בוגרות, ויהלום פנימיית בנות, קצת סוער, אווירה, את הכל פה אני בניתי, גדר, חממה, אני מאלתרת פעילות. וואלה כיף פה רצח, לתי בפתח, בדיקת ניקיון ואני משקשק. כל יום פה אני בהיסטריה, רק בשלישי אני אומר נתק. אם את כועסת תקחי לך רגע, תיכנסי כבר למיינדפולנס. כל נערה כבר מזמן אחות שלי, זה השלב לא קונשנצ'י מחכה. ממי כל יום מרמים פה אירועים, +2. כזה בורים לא ראיתם בחיים, +2. את התפאורה הזאת לא קונים, יא חתיכת חבורת לא מועילים, +2. אני עושה חוגים, +2. גינה, +2. תיירות, ריקוד, אימון, +2. וואלה לא זהב יהלומים, והבאים בתור מסכנים. השגרה ממצאת עצמה מהר, זה מה יש. ספגתי קצת קללות, אני לא מתרגש. אביטל צועקת עליי כל יום מ8 עד 5 ועוד אומרת לי עצלן, אתה לא מתבייש? התחלנו את השנה רק וזה כבר נגמר, לא מאמין שכך מהר הזמן עבר, אבל איזה כיף עשינו. רק יום ראשון וחרדות בלונה פארק, תמיד כל נסיעה שש אני נטרק. מה בסך הכל רצינו? להגשים את כל מה שחלמנו, ולסיים את כל מה שהתחלנו, ואת הקשר נקלקל, כן, נהיה כמו סיד ומודל, דל, בפנימייה קטנה שאין לה סוף. נכון עכשיו זה קצת עצוב, אך לבקר לנו שוב, בפנימייה קטנה שאין לה סוף, אין לה סוף. אוקיי, שוב מניית הוולט עשה לי וואחד מערוף על האשראי. אני עובד פה כמו חולה והמוביל חולות עליי, בלילה חלומות על פורים ואחות גדולה. ווואלה אחי, סיימנו את השנה. אשקלון מסיימים את השנה כן וזה כבר נגמר, לא מאמין שכך מהר הזמן עבר. עוד רגע מתגייסים הצילום, אוהבים כאן כל אחת מפה ועד מחר, ומיד עולה לי בכי כשאני נזכר. מה ביקשנו סך הכל? כן, מה ביקשנו סך הכל? להגשים את כל מה שחלמנו, ולסיים את כל מה שהתחלנו, והיה כל מה שקיוויתי, כמו רונית שובל ודיליתי, בפנימייה קטנה שאין לה סוף. אליכם כבר מתגעגעים, ואתכן אנחנו אוהבים, שנה שתיזכר כל החיים, כן כל החיים.